יום אחד קורא לי, אומרים לי, לא, לא קורא לי, אומרים לי תיכנס למשרד של שלמה. אז היו אומרים בשמות, לא היו אומרים האלוף וכדומה, שלמה. אני נכנס, אני כבר הייתי סגן, אני, אני ממעש הקטנצ'יק יושב, ופה יושב בשולחן, יושב שלמה שמיר, ויש מפה של 100,000, ויושבים שם איזה שניים. שמדברים ביידיש בכלל, ועוד מישהו יושב שם לא זוכר, ואני נכנסתי. מה אני הקטן ממס? אני קצין טלפונים. אז פה מדברים על מבצע. אז אני צריך להיות שם בשביל לספק את הקווים, את הכל, אז אני צריך לדעת. אז שלמה שמיר אומר לי, בוא תשב, תשמע, כי אחר כך צריך לעשות את הקווים. אני יושב כולי דרוך, תיקחו בחשבון שאני סגן, ופה יושב לי בכל זאת אלוף. ‫ופה יושבים שני אלופי משנה ‫מהצבא הרוסי. ‫פודפולקובניקה זה נקרא, ‫משהו כזה, מבוגרים כבר. ‫אני יודע עכשיו בני 45, 50, ‫ואני צעיר, משבה גגה. ‫כלום, לא כלום. ‫ואז הלכו על המבצע ‫שבאזור טול כרם ‫צריך לכבוש איזשהו מוצב. ואז אה, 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 מבקשים מהרוסים שהם אה, אלוף משנה בצבא הרוסי, ועוד אלוף משנה בצבא הרוסי היה יהודים, איך לתקוף. ‫אז אחד, יש מפה, מפה, אח, מפה אחת ל-100 אלף, ‫אם אתם מבינים מה זה על הקיר. ‫גם לא היו מפות מספיק, לא היה מפה אחת ל-25 אלף או משהו כזה, 20 אלף. מפה אחת ל-100 אלף. ‫אז euh, ניגש אחד, ניגש למפה, ‫אני לא, לא אשכח את היד הזאת. היית, ‫היד שלו הייתה, אם היד שלי היום כזאת, ‫שהיא הייתה כפולה מזאת. ‫כזאת, כפול, יד גדול, כזה גדול, בריא, כזה. ‫ואז הוא ניגש למפה ומסתכל, ‫ואני עוקב ככה בעיניים שלי ‫ולדעת איפה אני אשים פה קווים ‫ואיפה אני אקח קווים, ‫והראש שלי דפוק, דפוק, מה אני אעשה פה? ‫ואז הוא שם לי ככה את היד, הוא ככה, ‫כמו שאתם רואים ככה. ‫נניח שפה יש הבפה, ‫אז הוא אומר לי ככה, ‫וזה היד, הוא אומר, פה נשים את הארטילריה, ‫ומפה אנחנו נבוא עם השריון, ‫ובאחורי זה ילך החיר. ‫ברגע שהשריון יכבוש ‫ויעבור לצד שני, ‫אז אנחנו נמשיך לתת ארטילריה, הארטילריה, ‫ואחר כך נפסיק והחיר יבוא לשם. אני חשבתי שאני כזה טמבל, לא מבין כלום בצבא, בצבאיות, ‫אז אני שותק, לא מדבר כלום. הוא אומר לי, ארטילריה, איזה ארטילריה? איזה שריון? ואיזה חי"ר? לא מבין כלום. בקיצור של דבר, הוא גמר לדבר, השני בא, עושה לו תיקונים. הוא אומר לו, לא. הארטילריה הזאת לא תהיה פה, אלא היא תהיה פה. אז אמרו, מתקן אותו, התחיל ויכוח ביניהם, יש מעל כוחותינו, לא מעל כוחותינו, לא מבין כלום. למה המושגים שלי היו מושגים של סטן, היו מושגים של רובה, היו מושגים מקסימום מגמה 52 מילימטר. אבל פה הארטילריה, ופה השריון, ופה החיר, והשריון יבוא קודם. ‫בקיצור, אחרי שגמרו לתת לו, ‫אז הוא אומר להם, כן, תודה רבה, ‫בסדר, בסדר, בסדר. ‫והוא לא שחרר אותי, ‫ואני יושב כזה נדם, ‫עכשיו אני כבר לא מבין מה אני צריך לעשות. ‫אז הוא פותח ואומר לי, ‫שלמה, לא הבנת? אל תדאג, ‫בסך הכול יש לנו מחלקה ‫ושתי מרגמות. ‫עכשיו, מה שצריך לתכנן <laughs> ‫זה את המחלקה, ושתי מרגמות בשביל לקבוע פה. מה שצריך לדאוג זה שיהיה קשר בין המחלקה למרגמות לתאם את האש, זה הכל. וכל המרחק הוא בסך הכל יהיה קילומטר, קילומטר וחצי ביניהם. אמרתי לו, ah, אה, עכשיו אני מבין. זאת אומרת, אני צריך שתי חוליות כבנים בשביל להניח קו של קילומטר וחצי בין, ה... בין החיר לבין המרגמות. אז הוא אומר לי, כן. אבל, הוא אומר, אה, ah, רגע, רגע, חכה, ופה תהיה גם חסימה. אז אני אומר לו, איך אני אגיע לחסימה הזו, ‫ארבעה-חמישה קילומטר? הוא אומר, מספיק ברדיו, מספיק בהלכות. תבינו את המושגים של צבא ההגנה לישראל. וזה לא היה מחל, זה היה סתם רוסים שהגיעו. גם המחל היו שהגיעו, מתנדבי חוץ לארץ. גם הם, המושגים שלהם לא היו מושגים של הגנה, של כיתה, מחלקה, פלוגה. המושגים שלהם היו בכל זאת ‫הצבאות, מלחמת העולם השנייה זה היו צבאות שהתנגשו. מלחמה של חמש שנים, וארמיות, ואבדות של חמישה עשר או עשרים מיליון, אני לא זוכר כמה כבר. אבל המושגים שלנו והמושגים שלהם, עכשיו, פה, פה אנחנו התנגשנו. עכשיו, תבינו, הבריטים שהגיעו, ושלמה היה ברית, מהבריטים, מה, מהבריגדה, שלמה שמיר, הם היו להם יותר מושגים משלנו הישראלים. לנו היו מושגים טקטיים. עכשיו, גרסא דיאן קרוטה, לאן השתקחה? ‫זה נכנס לך בראש לחשוב טקטית, ‫כדאי נסתדר עם מה שיש. ‫אלה, הגרסה לעוד יענקותא די גדולה, גם כן לא נשתקחה. ‫הם לא מבינים מה זה מחלקה, ‫מה זה פלוגה וכדומה. ‫עכשיו אתם מבינים שהתורה של צה"ל, ‫התורה שהתפתחה בצה"ל, ‫התפתחה מצד אחד מהמחשבה ‫של החיש, של הפלמ"ח, שהגיעה פלוגה. ‫חטיבה זה כבר היה הרבה, ‫שיצרו את החטיבות. ‫המחשבה של המפקדים ‫שהגיעו מהצבא הבריטי, ‫זה כבר גדודים, זה כבר חטיבות, זה כבר בריגדה. ‫כי הייתה הבריגדה היהודית, ‫זו לא היה החטיבה היהודית, ‫זו היה הבריגדה היהודית. ‫ואנשי וה... המתנדבי חוץ-לארץ מחל, ‫הם הגיעו מכל מיני יחידות, ‫אבל בפורמציות גדולות. ‫למשל, אצלנו היה לנו קולונל יערי, ‫שהוא היה אמריקאי, קראו לו פורסטר. אני לא הבנתי כלום בהתחלה, מה הוא רוצה. הוא דיבר על SOP ו-SOI. SOP, Standard Operation Procedures. ו soi Standard Operation Instructions. זה בסדר, הוראות קשר והוראות, ופקודות מבצע לזה, ‫ופקודות התראה וכדומה. הוא הכניס אותנו לתוך התיאוריה ולתוך הסדר של המחשבה וה, והמסמכים שנדרשים. ‫וכשאנחנו בתור הגנה פלמ"חניקים, איפה היה לנו SOI, SOP? ‫לא היה לנו. זאת אומרת שצבא ההגנה לישראל הוא מין אה, אה, לא תערובת, אלא תרכובת של מחשבות אה, שאנחנו הצלחנו בראשותו של בן גוריון, בראשותם של מפקדים מהפלמ"ח ומהבריגדה. הצלחנו, למרות ההבדלים, לקחת את כל הזרמים האלה, את כל האנשים שהיו, לכוון אותם להשגת מטרה אחת, לנצח במלחמה, מלחמת השחרור. ולאחר מכן, אפילו היה בצריפין, אתם לא יודעים, אלוף לסקוב, עוד לא היה אלוף אז, עמד בראש צוות הפעלה, קראו לזה. הצוות ההפעלה היה, היה צריך לגבש את התורה של צה"ל. אז בצריפין, בראשותו של חיים לסקוב, אני חושב כמה חודשים טובים, ישבו מיטב האנשים מכל חיל וגיבשו את התורה של צה"ל וככה בנו את צה"ל מחדש.